היי חברים, ברצוני להציג לכם היום סינתסייזר סיגנל גנרטור מ-10 MHz עד 15 GHz עם תחום דינמי של מ-50 dBm עד פלוס 16 dBm. ה-Frequency Resolution זה 0.1 Hz וה-Power Resolution זה 0.1 dB בלבד. הסיגנל גנרטור מאוד קומפקטי בגודל של 13 סנטימטר על 9 סנטימטר בלבד, כאשר ניתן לשלוט עליו דרך LAN, USB, יש לו טריגר אין, טריגר אאוט, רפרנס אין ורפרנס אאוט, כאשר הגנרטור הזה מסופק יחד עם Power Supply לצורך ההפעלה שלו. כל ההפעלה של הסיגנל גנרטור הזה בעצם מתבצעת דרך גוי מאוד מאוד ידידותי, שנותן לנו אפשרות לסרוק את התדר עבור הספקים שונים, או לסרוק את ההספקים כנגד תדר בדיד. הגנרטור הזה מיועד לאותות CW, ויש אפשרות לעבוד איתו גם בפולסים, כאשר הפולס הצר ביותר שניתן להוציא ממנו זה 100 ננו סקנד, שזה פולס מאוד מאוד צר. יש אפשרות לעבוד איתו בתחום דינמי עם עוד כל מיני פונקציות מאוד מעניינות. את הגוי שאיתו בעצם אתם יכולים להשתמש, אנחנו תכף נדגים ונראה כמה שהוא פשוט וידידותי. הגנרטור הזה בעצם מסופק יחד עם ה-DLL שלו, ככה שבמידה ואתם לא מעוניינים לעבוד עם הגוי, אתם יכולים לעבוד דרך ה-DLL ולהתממשק איתו לכל מערכת כזאת או אחרת. כל התמיכה מתבצעת פה בארץ, בעברית, אונליין, עם הלקוח, לגבי כל בקשה ודרישה. אני אעבור עכשיו ולהדגים לכם איך עובד בעצם הגוי. ברגע שחיברנו את הגנרטור למחשב דרך USB, מה שעולה לנו מיד זה המסך הבא. אנחנו בוחרים את ה-USB, ואז עולה לנו בעצם מערכת ההפעלה של הגנרטור. בחלק העליון אנחנו יכולים לראות שזה תחום התדר שאותו אנחנו יכולים לשנות בצורה מאוד קלילה ומהירה, והי נוח לגבי החלק של המסך התחתון שבו אנחנו יכולים לשנות בעצם את ההספקים בצורה מאוד פשוטה, או על ידי ממש בחירה של ערכים שאותם אנחנו מכניסים בצורה מאוד מדויקת. לגנרטור הזה בעצם יש אפשרויות נוספות. כאשר אנחנו נכנסים למוד של הסוויפ, אז יש לנו אפשרות לסרוק את התדר. כאשר אנחנו סורקים את התדר, יש לנו תדר התחלתי, יש לנו תדר סופי, הסטפ סייז שאיתו אנחנו רוצים לעבוד, ועבור איזה הספק אנחנו רוצים להריץ את הגנרטור. כאשר אנחנו עובדים איתו למוד של פאוור סוויפ, אז כמובן שיש את ההספק ההתחלתי, ההספק הסופי, והסטפ סייז שאיתו אנחנו רוצים לקפוץ בין שני ההספקים עבור תדר בדיד. יש אפשרות שלישית שזאת אפשרות של הופ מוד, שבהופ מוד בעצם אנחנו קובעים טבלה, שבתוך הטבלה אנחנו קובעים תדר והספק, תדר והספק, וברגע שאנחנו מריצים את זה, הגנרטור בעצם יקפוץ בין התדרים השונים לפי קצב של הדואל טיים שאנחנו מגדירים אותו כאן. אפשרות נוספת שיש לנו לעבוד עם הגנרטור זה בפולס מוד. בפולס מוד ניתן לעבוד עם רוחב פולס מינימלי של 100 ננו סקנד, כאשר אנחנו שולטים על רוחב הפולס ועל הפריות שלו. השימוש איתו הוא שימוש מאוד מאוד ידידותי. אנחנו יכולים לחבר מספר גנרטורים לאותה מערכת, כאשר פה אנחנו מראים דוגמה על 4 גנרטור שמחוברים לאותו סטאפ, כאשר בכל גנרטור יש לנו את המספר הסידורי שלו, אנחנו קובעים את תדר ההתחלתי, תדר הסופי, הספק שאותו אנחנו רוצים לשדר, וכמה נקודות אנחנו רוצים לסרוק לגבי תדר ההתחלתי והתדר הסופי. עד כאן בעצם הגנרטור, שהוא מאוד קטן, מאוד קומפקטי, כמו שאמרתי, 13 סנטימטר על 9 סנטימטר, גודל של סמארטפון, ניתן להכניס אותו לתוך המגירות, ניתן להשתמש איתו לצורך בדיקות בתוך המעבדה, הוא מאוד מאוד קל לתפעול,
ביצועי phase noise מאוד מאוד טובים. ניתן להיכנס לתוך האתר שלנו, לדגם SSG 15G, ולראות שם את הנתונים המיליים של המפרט, ובעצם ליצור איתנו קשר במידה ודרושה תמיכה טכנית כזאת או אחרת. תודה לכם ולהתראות.